עמנואל נולד בסוף חודש שמיני. ערב אחד, ארנו, אבא של עמנואל, שם את היד על הבטן שלי והחליט שיש לי צירים. ובאיזה 4 בבוקר נסענו לקליניקה. 8 בבוקר אמרו לי, כן, את עומדת ללדת. עמנואל נולד ב-12:15 או 11:45, רשום לי. בלידה יחסית קלה. ואני זוכרת שבבוקר שקמתי, שמתי חלוק וניגשתי לחדר האחיות. ופעם ראשונה ששמעתי את השם, אמא של עמנואל, לממו זה עמנואל. אז כאילו פתאום אמרתי, כן, זאת אני. ממש נס, זה ממש הדוגמה היחידה שאנחנו מכירים של היקום, או הקדוש ברוך הוא, זה creation. הוא לא נתן לי לישון הרבה בלילה. בוא נאמר שהנוכחות שלו הייתה מאוד נוכחת מלידה. אני יושבת בית קפה עם אמא שלי, התינוק, עמנואל, אכל, שתה, ואיך שאנחנו רק מניחות את עצמנו בכיסא, זה צרחות, ואו שמדבר וצועק ורוצה תשומת לב. גרנו בפריז, אז קנינו סטודיו קטן, ואורלי, בגלל העסק שלה, הייתה נוסעת הרבה. אז הוא היה כל הזמן איתי, ישנים יחד, משתוללים, ילד שובב וחייכן. ובגיל 3.5 עלינו לארץ. אז בילדות המוקדמת הוא היה, קודם כל שובב מאוד, מצחיק, חכם, מאוד מתוק, נתן המון אהבה. זה הבן שאני הכי טיפלתי או הייתי איתו. הייתי לוקח אותו מהגן והיינו הולכים ביחד לשחק בכל מיני פארקים. אז הייתי איתו המון. הכרתי את לוך שהייתה בהיריון, אז אין לה זיכרונות בלי עמנואל, היא נולדה עם עמנואל. אז הוא גדל עם ילדים אחרים, שהוא אהב מאוד, הם היו מאוד קרובים. כולם ביחד זה משפחה, זה היה בשביל, אצלנו לא היה אחים או חצי אח או אח או לא יודע מה, איך אומרים בעברית, אח חורג או לא יודע מה, כולם ביחד. אמא שלי יש לה 3 ילדים, אח שלי הגדול, אחותי הקטנה ואני. עמנואל היה ביני לבין אח שלי בגיל. הוא נכנס לחיינו בגיל 5, בעצם גדלנו ביחד. היינו עושים הרבה טיולים, גם אז לאבא שלו היה מסעדה ובית מלון במצפה רמון. אז הרבה היינו נוסעים לשם, והיה מקום שקראו לו למונטאנג' דה ברבבה, שזה כאילו הערים של ברבבה, והיינו מתגלשים כזה על החול הזה וזה. אני אף פעם לא רציתי עוד ילד. זאת אומרת, אולי קצת רציתי בשביל עמנואל, כי הוא ביקש, אבל אני מעצמי לא רציתי אף פעם עוד ילד. מבחינתי הוא היה פלא בריאה, ילד שנתן לי הכל. ואז אני הכרתי את עמנואל ביסודי, ונהיינו תוך שנייה חברים מאוד טובים. מאוד אהבנו אחד את השני, היינו נראים אותו דבר, זה אולי עם שיער ארוך חום ואני הייתי עם שיער ארוך בלונדיני. הוא לא אוהב ללמוד, אני לא אוהב ללמוד, לא למדנו ביחד אף פעם, זה לא היה טוב לאף אחד. אני הכרתי אותו ביסודי, בכיתה ה', ואני חושב שהפעם הראשונה שבאתי אליו זה היה כדי ללמד אותו ערבית, משהו מסגנון, ואחרי איזה 10 דקות הבנתי שאי אפשר ללמד אותו, כי הוא פשוט התחיל לסטות מהנושא ברמה קטסטרופלית.
בוא נגיד ככה, הוא לא היה מרוכז בשיעור, הוא היה אהב לדבר, הוא אהב לזוז, הוא אהב לעשות הרבה דברים, כזה תמיד הוא היה ליצן של הכיתה. הוא לא אהב להקשיב בשיעור, כי הוא היה צריך לתפוס אותו בכוח, אני זוכר המורות היו נלחמות איתו. כזה פעם בשיעור היה קם, נעמד באמצע הכיתה, חבר'ה, יש לי בדיחה, אני חייב לספר אותה. ואם המורה לא הייתה מכירה אותו, הייתה עושה לו, כן, מה הבדיחה? בדיחה! ואז כולם היו צוחקים והוא היה חוזר לשבת. הוא לא היה תלמיד. הוא לא היה. הוא סבל בבית ספר ואני הבנתי אותו כל כך, גם אני סבלתי ושנאתי את בית ספר. בכיתה ט' הוא החליט שהוא מפסיק ללכת לבית ספר, אז הוא היה איזה כמה חודשים בבית. הוא שנא את בית הספר, הוא שנא את המסגרת הזאת. הוא היה מגיע לבית ספר אחרי שעה, מתקשר אם אני רוצה לחזור הביתה, כאילו. הוא היה מחכה לי בחוץ. איך שהוא מגיע לבית ספר כבר הוא מתקשר, סבתא, את יכולה לבוא לקחת אותי? היה 8:30 עוד, גשם, רוחות, עם הטרנינג שהייתי, איך שהייתי, רבע שעה אני אצלו. אני לא מדמיין אותו בכיתה. אני לא יכול לראות דבר כזה קורה. אני פגשתי אותו בכיתה, אני גם לא יכול לדמיין דבר כזה קורה. בן אדם עם הפרעות קשב, תזזיתי, כאילו זה לא בהכרח דבר רע, זה פשוט... כן, קם 30 פעם באמצע השיעור, וזה כזה קם ורוקד שם, או הסתובבת ללוח קצת. כן. ואז הוא עבר לפנימיה. אז היה לו מאוד מאוד קשה, זה גיל כזה של פצעי בגרות, בכלל גיל נוראי, גיל 15. הוא החזיק מעמד שם חצי שנה, ואחרי חצי שנה הוא החליט שהוא נשאר בבית ספר, אבל חוזר לגור אצל אבא שלו. בכיתה י"א הוא עזב גם את כפר גלים ועבר למסגרת אחרת, שנקראת פרויקט הילה, שזה מקום רק לעשות בו בגרות. אני חושב שהיו צריכים מסגרת אחרת לגמרי בשבילו. קודם כל כיתה הרבה יותר מצומצמת, קצת יותר כאילו אחד על אחד, כי הוא בחור מאוד חכם, אבל כאילו תשימי בחור עם ה-ADHD הכי כאילו חמור שתראי, בכיתה עם 35 תלמידים, שאף אחד לא נותן לו יחס אישי, שהחומר כאילו פשוט צף לך מעל הראש, הוא לא ילמד כלום. אומייגאד. לא, לא! לא! יש! Victory is mine. Sweet victory. Roll one twice. הוא גילה את המחשב בכיתה ז', נדמה לי. הוא התחיל לשחק, מהר מאוד, הוא היה מאוד מאוד טוב. וברבות הימים הבנתי שהוא מעולה. הוא היה מדבר איתי, אמא, תדעי לך שאמא תשקיעי בי, אני אהיה אלוף. היינו בעיקר משחקים ביחד, כאילו היה לנו מלא שעות ביחד, כאילו זה היה מה שאנחנו הכי אוהבים לעשות. והוא היה מאוד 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 תחרותי, כאילו היה לו שאיפה להגיע לרמות הכי גבוהות. הוא היה לפעמים מביא חלק מהחברים שלנו ושם אותם כזה 3 על 1 שזה נגדו וקורא להם את הצורה, סתם כדי להוכיח להם שהוא יותר טוב מהם ברמה כזאת. והיה לו חוש מוזיקה מדהים. הייתי הולך אליו כשהייתי צריך השראה, כשהייתי צריך כאילו להתייעץ עם מישהו. הוא תמיד היה שם, כאילו גם במחשב וגם במציאות. מנואל, אם עכשיו אתה תשמעי את המוזיקה שלו במחשב, אי אפשר באמת להגיד איזה ז'אנר זה, כי הוא שומע פשוט פעם אחת, הוא שומע סאונדטרק מאיזה סרט, והשיר הבא הוא איזה אורצ'סטה או משהו רנדומלי לגמרי, זה פשוט, אי אפשר באמת יותר את הטעם המוזיקלי שלו, אבל הוא מאוד מדהים, הוא גם מכיר לי הרבה מוזיקה שאני לא שמעתי. בגללו אני גם התחלתי לשמוע המון מוזיקה בעיקרון, חצי מהשירים שלי זה השירים שלו. יש לי פלייליסט שקוראים לו עמנואל. אם נגיד הייתי לבד שומע מוזיקה והייתי אומר בוא נעשה שיר שעמנואל יאהב, מוסיף לפלייליסט, אז משמיע לו כשנפגשים. נגיד רע בצרפתית, אז הייתי מוצא לבד כל מיני שירים בצרפתית, משמיע לו, הוא היה מתלהב ואז הוא משמיע לי. On est arrivé les mains dans les poches, à l'époque c'était en voile beat, on fait le truc à l'arrache, et laisse parler la rage. Moi et mes potes, on veut graver ça dans la roche, on a la dalle et rien dans le beat. יש עמנואל נפטר, אז כמה ימים אחר כך פשוט לקחנו הלכנו לספוטיפיי שלו, הספוטיפיי שלו היה פתוח, נכנסנו לו ללייק סונגס ושמנו אותם בפלייליסט. והרבה אנשים מהמעגל הקרוב שלו שמו את זה. כל שיר כמעט מזכיר לי אותו, כי פשוט היינו שומעים את השירים כל הזמן. הייתי רוב הזמן איתו פשוט.
אני אצלו, הוא אצלי. הוא מאוד אוהב Sound of Silence, מאוד מאוד אוהב את השיר הזה. עכשיו על עוד איזה קלאסיקה שהוא אוהב. בינתיים יש לי רק בראש Sound of Silence, הוא מאוד אוהב את השיר הזה. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you. עמנואל, הוא שיעה בפני עצמה. היינו מדברים, היינו שומעים מוזיקה, היינו מעשנים ביחד, סתם יוצאים להליכה, לדבר קצת. הבית הזה בשבילי זה מקום מדהים, אני חולה על הבית הזה. גדלתי פה קצת. גם פה וגם בבית הישן של אורלי לפני שהיא עברה. היינו כזה כל סופש יושבים פה על פייסל 2. הוא לא אהב הרבה אנשים סביבו, אבל מי שהיה סביבו היה כאילו טרז'ר בשבילו. אם הוא היה חבר אמת, אם זה היה בן אדם שהוא לא באמת איתו, אז הוא היה חל לשים לב. אבל מי שבאמת אהב, אז הוא כאילו אהב בכל הלב כזה. ואחד מהתכונות שלו באמת היה נדיבות. סתם לדוגמה, כאילו, זה סוואטשרט שהוא הביא לי. הוא היה מאוד ייחודי. מאוד ייחודי. מאוד. יש בו הרבה תכונות שקשה לשים עליהן את האצבע, אבל שמייחדות רק אותו. כל מיני תחושות, נגיד, שכשאני הייתי איתו, הרגשתי רק איתו. בין אם זה במוזיקה ששמענו ביחד, אז זה מוזיקה ששמעתי רק איתו. ובין אם סיפורים שאני מספר בהתלהבות, אבל בהתלהבות שאני מספר רק לו. ותמיד הוא היה גם לא צפוי. כשהוא מתלהב אז זה הרבה יותר ממה שאת מצפה. כשלא אכפת לו זה הרבה יותר ממה שאת מצפה. כשהוא מתעצבן זה הרבה יותר ממה שאת מצפה. וזה מה שעשה אותו. הוא גם היה מאוד ייחודי לכל אחד שהיה איתו. כשהוא היה איתך, הוא היה איתך. באיזשהו מקום זה מאוד אפשר לי תמיד לשתף איתו. זה היה הכיף. ההכלה הזאת. הדברים האלה אפיינו אותו וזה הפך אותו פשוט לבן אדם שהיה מאוד מעניין להיות איתו וכיף להיות איתו. היה לי ולא כזה הומור בינינו שהיה מאוד מיוחד שאולי אחרים לא מבינים. Oula, il va cracher partout. Non, non, arrête-le! הוא אהב את הרעיון של חופש, את זה שהוא לא צריך להיות תלוי באף אחד ושלא צריכים להיות תלויים בו. הוא היה המון מסתגר בחדר שלו, החדר שלו זה היה המערה שלו. היינו מדברים על המון דברים, תמיד כזה היה מקשיב ותמיד היה לו עצות והוא ממש לימד אותי להרפות כזה מדברים ולשחרר. זה היה לו ממש חשוב שכל מי שהוא אוהב, שתמיד יהיה לו טוב ושהוא תמיד דאג לכולם, המון. לא רוצה להתיימר לנסות לסכם אותו, כן? כאילו, בחיים לא. אני אגיד מה שעכשיו קופץ לי לראש, ואני בטוחה שאחר כך יהיה לי עוד מלא דברים שאני כזה, הייתי צריכה להגיד את זה. הוא היה בן אדם מאוד אוהב, מאוד נדיב, מקבל. דברים השפיעו עליו, דברים נגעו בו, היה לו כאילו נפש עדינה. הוא היה כאילו בן אדם קשוח עם נפש עדינה כזאת. בהתחלה של הקשר בתור חברים, כאילו זה היה... אני חושבת שזה היה קצת שונה מהסביבה הרגילה שלי. הייתי בבית ספר כזה בריאלי, וכל הזמן מין כזה צורך להראות שאתה טוב מספיק, וכזה איתו פשוט הרגשתי מאוד... הרגשתי כאילו שאני שווה, לא משנה מה, הוא היה מאוד מקבל, וכזה מרים ופרגן. היינו יושבים, רואים מלא כזה סדרות. הוא היה מראה לי כל מיני סרטים כזה, הוא אוהב קולנוע ודברים איכותיים כזה. ותמיד היה מוזיקה ברקע. הוא עבר לרחוב הרופא לגור לבד. עברתי איתו לא רשמית, אבל פשוט הייתי שם רוב הזמן. ואחרי שסיימתי כזה טירונות וקורס, עשיתי יומיות פה בחיפה. וממש עברתי לגור איתו רשמית, כזה שכר דירה, קונים אוכל ביחד, כאלה. יותר מהכל הוא היה פשוט אוהב, וכזה רוצה לתת כל הזמן, לא רק לי.
סבתא, שתדעי, הכי אוהב אותך בעולם. שלא תשכחי בחיים, סבתא. זה מילים שאמרתי מבעלי, אפילו לא שמעתי, אוהב אותך, אוהב אותך. אבל אצלו היה לו הפלוס הזה, עם כולם. וואו, זה קצת קשה, האמת היא, לתאר מי זה עמנואל. קודם כל, עמנואל היה בשבילי יותר מבן דוד, הייתי מגדיר אותו באמת חבר שלי. הוא היה לי מקום מאוד נוח לפרוק ולהגיד את כל האמת שלי, בלי שגם ישפוט אותי. הוא היה מאוד מוחצן, עמנואל. הוא לא אחד כזה שהיה שומר בפנים וסודות, כאילו כל מה שיש לו להגיד את האמת לגבי כל דבר. לא מעניין אותו מה חושבים, לא מעניין אותו אם זה נורמלי או לא נורמלי, כאילו להגיד דברים כאלה, אם זה מתקבל או לא מתקבל. זה הדעה שלי, תקבלו אותי כמו שאני, זה מה שאני חושב, מי שלא טוב לו, יום טוב לו. כל שבת, 2:10 אנחנו פה, מעשנים ג'וינט, אוכלים ארוחת צהריים, נחים רגע, עושים קרפים, אוכלים קרפים, ולפעמים גם היינו משחקים רמי עם סבתא. באים כל שבת, אבל כל שבת, זה החזיק יותר משנה, לארוחת צהריים פה. הוא אוהב את השניצל קריספי כזה, איזה אטריות טורקי, דק שמתגנים אותם, והיה בא ב2, והיה פה סיסו ושמחה, אני בגילם. משתוללת, עם התמונות שמצלמים אותי עם שפתיים ככה, עם עיניים ככה, וצוחקים. זהו, תסתכלי אליי. תסתכלי, סבתא. תסתכלי אליי. לא ניסינו לדרדר את סבתא, הוא תמיד הביא לה מחקרים, ותעשני ותנסי שמן וזה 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 וזה. סבתא, עמנואל במיוחד. לא יהיה לך כאב בגב כמו שיש לך, לא יקב לך עצמות. את לא צריכה כדור שינה, סבתא. את תשני טוב, יהיה לך טוב. בסוף זה לא קרה, אפילו יש תמונה אחת שהוא אמר לה, רק תחזיקי לי את הג'וינט, והוא ישר צילם לי את התמונה הזאת, הוא אמר לי, הנה, אני הצלחתי משהו שאתה לא הצלחת, אני גרמתי לסבתא לעשן. הוא נורא מצחיק, נורא מצחיק, חכם, אינטליגנט, והוא היה אוהב כאילו את הדברים הפשוטים, את החברים, את הנוף, לא היה יותר מדי, איך אומרים, סופיסטיקייטד. הוא היה בשבילי חבר נורא טוב. 16:30, הוא התחיל להגיד לי שהוא רוצה אופנוע. אז הייתי אומרת לו, תקשיב, אני קונה לך אותו, עליי, לא יהיה לך הוצאות. דלק, תשלם, בסדר? הייתי מקבלת מהלומה, פטיש בראש, אל דברי על זה, בשום אופן. ואופנוע זה היה חלק מהזהות שלו. קודם כל ריגוש. אמרתי לו פעם, והוא הסתכל עליי והיה מופתע שאני אומרת את זה. היה מופתע שאני הבנתי אותו. אמרתי לו, אני מרגישה שעל האופנוע אתה מרגיש הכי חי. והוא הסתכל עליי ואמר לי, זה נכון. פעם ראשונה שהכרתי את עמנואל, זה היה ביום שהוא ועומר יצאו לסיבוב. פעם ראשונה אני רואה אותו, מגיע ל-R3 שלו, איכשהו תמיד בחולצה ובלי שום מיגון, רק עם הקסדה שלו. מגיע, וישר התחברנו, היה לו פשוט אנרגיה טובה. לא יודע איך להסביר את זה, פשוט היה בן אדם כאילו חיובי מאוד. בן אדם מלא בטוב, כאילו, זה לא היה שם טיפה של רוע. אפילו לא קצת. קניתי ממנו את האופנוע שלו, זה היה האופנוע הראשון שלי. אני מרגיש שכאילו שנינו כאילו ממש חווינו את אותו חוויה כאילו על אופנוע ראשון, על אותו אופנוע. וואו! הייתי כל כך פאקינג מהיר. וואו, אני גם הייתי מאחוריך, אחי, אני כאילו... אני חיכיתי לך, כי רציתי שתצלם אותי. כוס אמא שלך. וואי, זה היה מקום מפלט, מטורף. זה כל מה שהוא דיבר עליו, כל הזמן. הוא הלך לעבוד כדי להשיג כסף לדלק ולאופנוע חדש. הוא אמר לי את זה גם, שהוא יודע שזה מסוכן, והוא יודע שזה דפוק, אבל הוא לא יכול לעצור את עצמו. שהוא מכור לאדרנלין הזה, שהוא מת על ההרגשה הזאת של להיות חלק מהאופנוע, ולזוז עם זה ולחיות על הקצה.
הבריחה מהמציאות, המקום האישי שלו, המקום הנוח שלו, אם הוא היה עכשיו חוזר מהעבודה הצבאני אומר שהוא מבואס, הוא היה לוקח את האופנוע, יוצא ל10 דקות לרכיבה וחוזר, ככה הוא פשוט היה תמיד עושה, גם היינו משחקים במחשב, היינו מדברים, ואז הוא אומר לי, אני עוד איזה 5 דקות יוצא לנסיעה, אני אחזור עוד איזה רבע שעה, דבר איתי. האופנוע זה היה מקום בריחה שלו, הוא היה משחרר עליו עצבים, הוא היה נהנה עליו, זה היה האזור הנוח שלו. אם הוא יכל לבחור בין לחיות את החיים שלו, פשוט לחיות אותם, לבין להיות 24/7 על הכביש, פשוט להיות כל הזמן על הכביש, וזה היה משהו שאשכרה אפשרי, כאילו אתה לא צריך לאכול, לא צריך לישון, רק לנסוע, אז הוא היה בוחר בזה. זה כאילו היה חלק מהחיים שלו כבר, זה היה כאילו היה חלק מהבן אדם. אין חוקים, אין גבולות. הוא רוצה לעוף, הוא רוצה הכי חזק לנסוע. סבתא, את לא יודעת איזה מקום. שקט, פרחים, פרפרים, ציפורים, את שומעת, הכל ירוק. כל יום הוא היה בבית אורן. הוא כביש שמאתגר את הרוכב, שגורם לך לרצות לדחוף את היכולות שלך לקצה, וכביש מעניין. וואו, נוף של פשוט את רואה את הים, את רואה כאילו הרים, גבעות, מלא עצים, יושב על האופנוע, שומע את הרעש הזה של המנוע, את הרעש של הרוח. אני מרגיש כאילו אני נמצא במטוס קרב ואני עומד להמריא. וזה פשוט, זו הרגשה מדהימה. זה מדהים, כאילו, זה מרגיש כאילו אני נמצא בעולם אחר כרגע, והמציאות משתנה, הכל משתנה. אני מאמין שזה, כאילו, זה עולם של אנשים שאוהבים לחוות את החיים לרגע הספציפי שהם נמצאים בו, עד הסוף, לחוות אותם באמת למלואם, ואני חושב ששם כאילו מתבטא כל החופש שעמנואל דיבר עליו. בואו בסיבוב, רק בואו נעשה את זה כאילו אחרי השעה 6 בערב. כן, מן הסתם אחי. אז יאללה, נתראה אחרי זה. יאללה, ביי. זו השיחה האחרונה שהייתה איתו. רכבנו בכלל בסוף? כן. זה יוצא חמישי בערב. זהו. זה היה האינטראקציה האחרונה שלי איתו. האירוע האחרון שראינו אותו כאילו במסיבת יום הולדת שלי, היה אירוע מאוד מאוד נחמד, שזה עכשיו הפעם האחרונה שכולנו ראינו אותו. באותו יום הולדת שלי הוא נפטר. 3 שעות לפני שקרה מה שקרה, סבתא, אני אוהב אותך הכי בעולם, ואני שלחתי לו לב. סבתא, התקשרתי אלייך, אבל היית בממתינה. אני רוצה להגיד לך כמה שאני אוהב אותך, כמה שאת חשובה לי. אני מעדיף גם לשלוח לך הודעה קולית, כי זה מרגיש לי יותר זורם מאשר לכתוב לך. אני לא טוב בלכתוב ברכות. אבל באמת רציתי שתדעי כמה שאני אוהב אותך, כמה שאת חשובה לי, שאני מאחל לך שיהיה לך המון בריאות, המון אושר, שיהיה לנו עוד המון ימי שבת ביחד. וזהו סבתא, אני מאוד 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 אוהב אותך. יש לי מזל שיש לי סבתא כמוך. הייתי אמור לטוס לצרפת לשבוע. טיסה הייתה אמורה להיות בבוקר, ובאותו ערב אמרתי לו דווקא, קניתי 2 סטייקים, אמרתי לו בערב אוכלים ביחד, הוא אמר לי כן. חזרתי עם הקטנוע שלי, מהווספה, וראיתי אותו ב6 בערב. אבא, אני יוצא לעשות סיבוב, והוא אמר לי, je t'aime, אני אוהב אותך, ביי אבא. זה מילים אחרונות, באמת. וב8 הוא לא פה, אז אוקיי, ילד בן 28 לא חוזר, זה מתקשר. איפה אתה? וזה כותב לו קודם כל וואטסאפ. איפה אתה? אוכלים אותו, הוא לא עונה. אז ב9 אני כועס, והוא כותב לו, טוב, אני מבין שעל הסטייק אני אוכל לבד, אתה לא תחזור. ב10 אני מתקשר למשטרה. האם מישהו הייתה תאונה או משהו? אומרים לי לא, הכל בסדר. אז אני אומר, אוקיי, בטוח, הוא אצל חבר, הוא גרס.
הוא לא רצה לצאת עם הגראס. ב-3 אני קם, לוקח את הווספה שלי ועולה בדיוק לדרך שהוא לקח, בתורן. ואני עוצר בכל פנייה עם הווספה וקורא לו. ארנו התקשר אליי ב-2 בלילה באותו יום שהוא נעלם. הוא אומר לי, מנואל לא עונה לי כבר כמה שעות, אנחנו לא יודעים איפה הוא. התחלתי להיות בפאניקה, הייתי איזה שעה בבית, פשוט הסתובבתי במעגלים. מבחינתי זה כאילו העולם קרס לי כזה. אני כאילו לא רציתי להאמין שזה אמיתי. בבוקר עומר מתקשר אליי, והוא אומר לי, תקשיב, כאילו, מנואל לא ענה לי מאתמול, אנחנו רוצים לצאת לחפש אותו. וכשאנחנו הגענו לבית אורן, בהתחלה בכלל דילגנו על המקום הזה. לא חשבנו, לא עלה בדעתנו שהוא היה יכול להיות שם ועף לתוך העץ, ופשוט כל החתיכות של האופנוע, הכל נעלם. לא שמנו לזה לב אפילו. אז המשכנו ועלינו את העלייה של בית אורן, עמדנו והסתכלנו על הנוף. החלטתי לטוס בכל זאת, לא היה שום גוף, לא היה כלום. הוא היה יכול להיות אצל חבר יושן. ובדיוק כשנחתתי, אבל לפני, נתו אמר לי, מצאו אותו, וכתבת, ונדבר כשתנחות, אמרתי לו, אני יודע. זהו. ברגע הזה, כאילו, את לא קולטת, את פשוט כאילו, אני שמעת את זה, ואני אומרת, לא בכיתי, לא צרחתי. אני פשוט אמרתי, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. זה פשוט לא יכול להיות. כאילו, זה שוק שאת לא יכולה לקלוט את הגודל שלו. ואז אמרתי, אני רוצה לראות אותו. תראו לי אותו, אני רוצה לראות אותו. לא יודעת איפה היה לי את הכוח הזה. הכניסו אותי לניידת. אני עולה כזה, אני זוכרת את המדרגות של הניידת, אני עולה, אני רואה 2 פרמדיקים יושבים, והם פותחים לי מין שקית לבנה, כזאת ככה, עם ריצ'רץ', פותחים אותה, ואני רואה אותו, יפה. נשקתי אותו וחיבקתי אותו, ונשקתי אותו ונשקתי אותו, ואם הייתי היום שמה, אז הייתי אומרת לפרמדיקים, תצאו מפה, אני רוצה להיות איתו 10 דקות לבד. אני זוכר שדיברנו על, היה לנו שאלה שכאילו מה אם? כאילו, מה אם? זה היה באזור החודש או חודשיים, אזור הטווח זמן שהוא נהרג. אני ביקשתי דברים שטותיים, כזה סתם אמרתי כזה, קח את האופנוע שלי. אבל אז הוא אמר לי, שמע, עכשיו ברצינות, הדבר היחיד שאני רוצה זה שתתן חיבוק לאמא שלי. זה הדבר היחיד שאני רוצה. קרסתי, לא הצלחתי להכיל את המידע הזה באותו רגע. הוא היה כמו אח בשבילי, אז כאילו, זה היה שוק טוטלי, כאילו גם ראיתי אותו יומיים לפני זה, כאילו דיברתי איתו במחשב יומיים לפני זה, 4 ימים לפני זה ישבנו ביחד, וכאילו זה היה בראש שלי שאני הולך לראות אותו עד שהוא יראה את הילדים שלי גדלים. אולי לא יהיו ילדים, אבל הוא יראה אותם. אני תמיד רואה אותו, וזה מאוד קשה לי פה, איך הוא משאיר את האופנוע שלו ומסתכל שזה טוב, ומסתכל ככה. סופר פארם שם, על יד הקיר הוא היה שם, ומסתכל לו יבבו שמישהו יתקרב, מהמחפשת הוא יקפוץ. אני רוצה לשתף אתכם במשהו יוצא דופן שקרה לי השבוע, ופתחתי ארונית בחדר מעל המחשב עם המון ניירת של סיכומים לבגרויות בערימה לא מסודרת. שלפתי משם סתם נייר שבצבץ לו, ולא האמנתי למה שהעיניים שלי ראו. הדף ששלפתי סתם כך היה בעצם טיוטה לברכת יום הולדת שלי כשחגגתי 51, ושמעולם לא קיבלתי. 17 שנה שאני מת עלייך, אוהב אותך, מעריך אותך. אין בעולם אמא יותר אוהבת, מפנקת ומדהימה ממך. אני לא מספרת את זה בשביל להתרברב כמובן באיזה אמא הייתי, אלא פשוט בדבר הזה שזה פשוט מדהים שהגיע אליי איזה מסר, ושזה הגיע אליי ככה פתאום.
קודם כל זה ללמוד להיות הורה. מה זה הורה? זה להיות שם. נראה לי חשוב שמניאל ידע שאני תמיד שם. אני קיר ואני הר. אני חושבת שהוא הרגיש את זה מאוד מאוד מאוד. הוא גם ידע להביע את זה בחזרה. לפעמים מרגיש קצת כמו תאום נפש כזה של... כזה, לכל אחד יש את הצדדים שהוא עם אנשים מסוימים. והוא פשוט היה נוגע בצד שאף אחד לא נגע בו, כאילו אף אחד לא הכיר, ורק הוא יכל כזה לפתוח אותו, בהכי טבעי בעולם, אפילו בלי לנסות, ופשוט, וואו, זה היה, כאילו יש המון דברים שאף אחד לא יודע עליי חוץ ממנו. הוא פשוט היה כזה בן אדם מיוחד. עמנואל המתוק. חיבוק שלו שווה $1,000,000. פלוס פלוס. מאוד כמה שאני רוצה שיבוא בחלום. שנדבר, שנצחק. מה תגידי לו? שחסר לי מאוד. בשבילי עמנואל היה פשוט עמנואל. אני לא חושב שיש מילה או דרך להגדיר את זה חוץ מעמנואל. זה היה בן אדם מאוד ספציפי, עם תחושות ורגשות וחוויות שהיה רק איתו. בשבילי הוא היה מאוד מאוד מיוחד וכאילו אקסקלוסיבי. כאילו, אתה לא תקבל את מה שעמנואל נותן לך מאף בן אדם אחר. יש הרבה מקרים שבהתלהבות בא לי לספר לעמנואל. שירים שאני שומע שישר אני חושב עליו. אני חושב שיהיו הרבה דברים כזה של כל דבר שאני אעשה בפעם הראשונה שאני אגיד כאילו, יכלתי לעשות את זה פעם ראשונה איתו, ואני אקדיש את זה לו. כמו אח בשבילי. מעט שאני זוכר אותי עושה דברים, אני זוכר אותו פשוט. אני ומנו נשארנו חברים מאפס עד שהוא הלך. אין משהו שהפריד בינינו כזה. היינו תמיד חברים טובים. אם הוא היה צריך לנחם, הוא היה מנחם. אם הוא היה צריך להצחיק, הוא היה מצחיק. אם הוא היה צריך לעצבן, הוא ידע מאוד איך לעצבן, לשבת על נקודות קטנות כאלה. הוא היה קול, הוא היה קול. לא הייתי יכול לבקש חבר יותר טוב, זה בוודאות. אני לא חושב שגם אני אפגוש מישהו כמו עמנואל. מיוחד. אם הוא היה נכנס, הייתי מחבק אותו, הייתי אומר שאני מתגעגע אליו, בוא נלך לצאת החוצה, נדבר קצת. תנו לי 20 דקות איתו ואני... כל מה שאני צריך עכשיו. עמנואל השפיע עליי בהרבה מקומות. הוא לימד אותי הרבה דברים, הוא לימד אותי איך להיות חבר טוב באמת. כשהייתי בלורסט שלי, אז כאילו, ולא היה לי אף חבר, כאילו, הוא היה החבר היחיד שלי, ולא הייתי צריך אף אחד. היו תקופות שכאילו, הייתי מדבר רק עם עמנואל, אז הוא היה מקום מפלט בשבילי, הוא היה ממש כאילו. חסר לי אותו בעיקר כאילו בשעות המאוחרות של הלילה, שזה כאילו היה השעות שלנו. הייתי עושה הכל עכשיו בשביל לראות אותו שוב. מוזר לי לדבר עליו בכללי. כל הזמן הוא רצה שאני אשלח לו דברים שאני עובד עליהם. והוא תמיד כאילו נורא תמך בזה. ואמר, יואו אחי, אתה צריך להיות מקעקע, יואו אחי, אין צריך לשים את זה בבית גלריה, דברים כאלה כאילו. אתה רוצה לשלוח לו היום ציורים? ברור. גם היה מה זה מתלהב מהם. עליתי ברמה רצח, כאילו. חסר זה אפילו לא מילה. הוא היה איזשהו מקום שאני יכול לפרוק אצלו הכל, ובגלל שהמשפחה הוא לא היה שופט אותי. הוא באמת נתן לי באיזשהו מקום להיות הכי אני שבעולם. בשבילי הוא היה חבר הכי טוב, פשוט מאוד. הוא היה שם בשבילי, הוא היה מסביר לי... הייתי יכול כמעט להגיד שהוא יסביר לי איך אני מרגיש. הרגשתי שהוא פה בשבילי, וזה מה שהיה לי חשוב, הייתי צריך את זה. אני רוצה להאמין שהוא לא לבד, שהוא במקום טוב יותר וזה. אני וחברים שלו תמיד צוחקים על זה שהוא עכשיו נוסע על אופנוע מעופף שם. בעיקר הוא פתח לי את הראש לדברים אחרים,
ולמסלולים אחרים שאפשר לעשות בחיים. זאת אומרת, הייתי כאילו במקום שזה מאוד בועה ותבניתי, ועדיין, כן, אבל אני חושבת שקצת הבנתי שלא חייב את התבנית הזו שאמרו לי מלכתחילה. שאפשר לעשות כזה מה שרוצים בתכלס עם החיים האלה. זה כנראה בגלל שזה פשוט אהבה ראשונה, אז בטח לא באמת כזה מיוחד כמו שאני חושבת שזה. אבל הרגיש לי שהיה כזה חיבור. זה היה כאילו משהו, זה הרגיש שזה משהו אחר. לפחות בשבילי זה היה משהו אחר. הבנתי את הכאב שלו. והלב שלי יצא אליו פשוט. בגלל שהוא כל כך היה טוב וכל כך כאב לו בו זמנית. הוא היה לו חלום כזה לעבור לאירופה ויעבוד באיזה בר. היה לו חלום לחיים פשוטים ושלווים. אני חושבת שיותר מחופש הוא חיפש שלווה. תראה, לפעמים אני חושב על כמה הוא היה אנטיפטי איתי וכמה היינו רבים פה. אפילו על זה אני מתגעגע. לא, אני מתגעגע בשביל העולם. על הצורה שהוא היה בן אדם. מה הוא בשבילי? אוצר. טוב. הוא היה רגיל להתקשר אליי כל יום שישי להגיד לי שבת שלום. אז החוסר זה בימי שבת, שהוא הולך לסבתא. החוסר זה גם זה בשיחות טלפון של תלונות, כל מיני כאלה. תמיד היה מתלונן. אני כבר לא מבשלת, מבשלת לעצמי, כן, אבל אני לא מבשלת למישהו וזה, אז חוסר. והחוסר הזה, בסיפוק הזה, בלתת אהבה למישהו, לילד שלך, שאת רואה שהוא גדל, מתפתח, מתקדם, מתמודד. אני הולך לבקש חברות משירה. אני יפהפייה. אתה מתרגש, עמנואל? מאוד. ואיך אתה הולך להגיד לה את זה? להגיד לה כאילו, אני אומר לה, בא לי לומר לך משהו, היא תבוא, כשאף אחד לא רואה, ואני אומר לה, אני רוצה להציע לחברות, אם את מסכימה. אם זה לא, אז אני לא כועס, הכל בסדר. אם כן, אז יופי. סבבה, ומה לבשת היום ככה לכבוד האירוע? אתה מתרגשת, נכון? יפה. ג'ינס משהו שקנו לי בצרפת. כן, הסוודר הזה, המצמר יפה עם מנגורה וזה, כזה שיק כזה? כן, קאט! קאט? רגע, ועשית... קאט! טוב, בסדר, קאט, הנה קאט. כדי שאני ועומר יצאנו להניע אותו. כשהאופנוע זה היה פה, כן. ואז גילינו על באמת איזה תקלות יש לו. וגילינו שהרדיאטור שלו דולף, ושיש לו סדק במכסה של הקלאץ' ועוד כמה דברים. אבל בעיקרון המנוע שלו רץ. כאילו, אופנוע, אפשר להחזיר אותו. זה מחזיר לי בעיקר זיכרונות טובים. כן. עד כמה שכיף היה לנו ביחד, וכל פעם, הרי היינו בשיחה תמיד בדיבורית, כל פעם, הייתי שומע את הצחוק שלו ואת האטרף שלו מהנסיעה, איך הוא היה מתלהב, ממש, כאילו כמו ילד קטן שהביאו לו את הדבר שהוא הכי רצה. קראו לו באינטרנט, הוא היה קורא לעצמו דז. אז אנחנו רוצים לקרוא לפרויקט הזה שלנו, הדז מוביל. וחוץ מזה, להמשיך לחוות את מה שעמנואל חווה בצורה קצת שונה, בכלי אחר. אותו מנוע, אותו הלב, אבל התנהגות שונה לגמרי. רצינו שישאר לנו איזשהו מזכרת מעמנואל,
מעבר למזכרת שהוא השאיר לי במוח לתמיד ובלב לתמיד, אני מרגיש שכאילו זה מה שהוא היה רוצה, שכאילו נמשיך את זה הלאה. אני חושב שעמנואל הגיע לפה במטרה לעשות טוב לעולם, ואני חושב שבאמת הוא מילא אותה פלוס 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 מעבר למה שהיה צריך, והוא היה החבר הכי טוב שלי. קראתי למספרה שלי הומיז ברבר שופ, שהיו ההומיז, הוא תמיד היה קורא לי וואטסאפ הומי, ככה כזה. עשיתי אותו חלק מהשם שהוא הייתי תמיד. הוא עד היום בשידור מסך שלי, אני לא החלפתי את זה מאז. וואו. כן. איך שנגמרה השבעה, אני חזרתי באותו יום למשרד. אמרתי לעצמי שאת העצב הזה, אני אנתב אותו למקומות של בנייה. להפוך את זה למשהו חיובי, לא להישאר רק בכאב. זאת אומרת, הכאב הוא פה תמיד, אבל לנתב אותו למקומות גם של אהבה, של עשייה. אנחנו יכולים לבחור או להיות בדיכאון ולהישבר ולהאשים, וזה או לצמוח מזה. אז אני בחרתי בלצמוח, כן, כמובן. אני וקוקו. אין ברירה, וזה מה שהוא היה רוצה. כן, בטוח.